נשים במתכונים מאלף עד טאו, מאחורי המצלמה נמצאת היא יפה בנשים, רעייתי מהיר אנגליזי מביזודה. שלום. ואנוכי הקטן והצעיר מקס מלכיאל. היום אני רוצה להקדיש את המהדורה למאבק בסקפטיציזם, כי הייתי מאוד סקפטי לגבי המתכון הזה עד שניסיתי והתפלאתי מאוד בתוצאות. אנחנו היום ביחד נעשה גלידה פרווה 100% טבעוני מרכיב אחד מבננות. צריך לקחת חברים בננות כמות שאתם רוצים, אפשר להתחיל מבננה אחת וקלה במאה, תלוי בכמות שאתם צריכים. והטריק פה, חברותיי וחברי יקרים מפז, צריך לקחת בננות ככה קצת אוב ובשלות, ככה כמוני, בגיל שלי בננות צריך לקחת. ואנחנו לוקחים מיכל או שקית פלסטיק שנאטמת כזאת, או אפשר לקחת, קוראים אותו קופסת פלסטיק, ואם חייב להיות עם מכסה, ונחתוך את הבננות ככה, חתיכות כאלה, לא משנה, חתיכות רנדומליות, לא גדולות מדי, כחצי אינץ' כל עובי כל חתיכה או חתיכה, ואז לחסות במכסה ולהקפיא במשך לפחות 3 או 4 שעות. חברים, חשוב מאוד להשתמש במכסה ולאטום את הבננות. למה? כי אם לא יהיה מכוסה, אז יצא פשוט קרח כזה. לא, אנחנו לא רוצים קרחון. שמים במקפיא למשך לפחות 3-4 שעות, ועדיף אוברנייט. יאללה צ'קי. השארתי את הבננות במקפיא למשך 3 שעות, אולי המקפיא שלי לא משהו, זה קרר ישן, אז לא היה מוכן, אז אמרתי יאללה כבר נעשה מחר. השארתי את הבננות במקפיא מערב עד בוקר, ועכשיו זה מה שקרה, הם כבר נהיו קשות, זה מה שצריך. אם הם דבקו זו בזו, אפשר ככה להפריד אותם עם איזה סכין ככה קטנה, ונתחיל, נשים אותם במעבד מזון, ואולי אני לא אשים את הכל, נשים בנגלות, בנגלות קטנות, שיהיה לו קל יותר למסכן לעבוד. וכאן חברותיי וחבריי, מה שאנחנו נצטרך זה סבלנות, כי עד שנגיע לגלידה נעבור כמה שלבים ותכף תראו. קודם כל זה נהיה כזה פירורים, תראו, את יכולה לראות מלמעלה? זה נהיה כזה פירורים, כן? עכשיו אני אוסיף עוד שאר הבננות, וצריך להמשיך פשוט לעבוד עם הבלנדר, עם מעבד המזון, בסבלנות, בכיף, בנחת, בליד יד. ואז בשלב הבא אתם תראו שכמו בקסם, ליד ליד הדבר הופך לממש גלידה כזאת קרימי ונייס. מדי פעם חברותיי וחבריי אני פותח את מכסה מעבד המזון ועוזר עם ספאצ'ולה כזה, נדמה לי בעברית קוראים לזה מרית, אמרו לי, אני לא בטוח, עוזר ככה מהבלנדר שלי לעבוד, וממשיך בעבודתי בסבלה. אתם יודעים למה אנחנו חזקים? יש לנו אמונה בצדקת הדרך. זהו חברים, תראו, בואי תתקרבי בבקשה, תראו את הזה, את המרקם, זה אשכרה אחלה ג'לאטו שבעולם, תראו, תראו את זה, כן? אפשר כבר אפילו לעשות ככה פחות או יותר כדור ולהגיש בבקשה. עכשיו מי שאוהב את הגלידה שלו יותר קשה, אפשר לשים במקפיא במשך שעה, שעה וחצי, שעתיים מקסימום, אז יהיה יותר קשה, מי שאוהב כמוני למשל. אבל אם תשאירו את זה במקפיא אוברנייט, יהיה קשה מדי, אתם לא תוכלו לעשות סקופ. הפתרון זה פשוט להכניס למי שמשתמש במיקרוגל 10-12 שניות במיקרוגל, להוציא את כל הקופסה, כן? לשים בקופסת פלסטיק,
הוא עדיף לתת לו לשבת 7 דקות, 5 דקות בחום של ארץ ישראל, 5 דקות, ואז תתרכך הגלידה ותהיה עוד פעם טעימה ומה שצריך, בואו נתאם. זה פשוט מדהים איך דבר אחד, רכיב אחד, רק בננות, לא הוספנו שום דבר. זה מרגיש כמו ממש גלידה, וזה לגמרי טבעוני, פרווה, טעם נפלא, מקרר את הגוף בחום הזה, וממליץ לכם לעשות גלידה כזאת עם הילדים. בעין הגיעו כי בנן דייך דו נשתודה שירים תאר משת. עכשיו מירי אומרת לי דבר חשוב, תודה, שהבננות לא הוספנו סוכר, דבש, שום דבר, שימו לב חברים, כי הבננות ביושבן, במקפיא, נהיות מתוקות יותר. לא יודע, לא מבין בפיזיקה, ביולוגיה, איך זה עובד, אבל זאת עובדה. יאללה שקי, תודה רבה שהייתם ממנו. תודה שספיתם בסרטון הזה. ונתראה בסרט. הבא. יאללה, שלום.